אוקיי, היו פה המון שלדים. וכבר התחלנו אינישיטיב. כן. אוקיי. וואו, אני צריך רגע להיזכר, כמה זמן שיחקנו? הרבה. טלפורט, לא. Walking Shadows. Let's try Walking Shadows. לא, אני אשמור את ה-Walking Shadows לבריחה. אני אזכיר לך, בתור רוג, אגב, השידור כבר התחיל? כן. אז אנחנו אמורים לדבר באנגלית, לא? אני כבר לא יודע כמה אכפת לי. אוקיי, אז בתור רוג, אתה צריך בדרך כלל לנסות להתגנב מאחורי האויבים שלך ולדקור אותם בגב. אז כדי לעשות את זה, אתה יכול ללכת, אתה יכול להשתמש באדרנלין בשביל להמשיך ללכת, או נראה לי גם יש לך השתגרות. יש לי, כן, יש לי, כן, יש כל מיני דברים כאלה, אבל הקולדאון שלהם הוא כל הקרב בערך. So use it well. אולי ננסה haste? Hastened, boost the target's maximum AP by 3, starting AP by 3 and recovery by 3, by 2. Also improves movement speed. יאללה! הופה. עכשיו... רגע, אני חושב שלהשתמש ב-haste זה היה מיותר עכשיו. לא, כי זה היה עושה לך recover ל-AP שכבר היית משתמש, אבל כרגע לא השתמשת בכלום. נראה לי אני אזיז אותו רחוק כרגע. לא לשכוח שגם פה יש לנו עוד חבר'ה. כן, יש לנו מכל הצדדים, זה קרב שצריך לעשות אותו חכם. אוקיי, אז נראה לי נלך לכאן. יש כאן הרבה אויבים. ואז היא אמורה לראות בדברים. ריקושי זה לא בטווח. רגע, בזבזת את זה ואתה לא מחזיר לי את זה למרות שביטלתי? כן, נחזיר לי את זה, אני חושב. שלוש AP. קיביתי את המוזיקה או משהו? זה מוזיקה. זהו, לא אמור להיות מוזיקה קצת? לא, אני שומע רק ראשי רקע של הרוח במשחק. אוקיי, חזרתי קצת. ריקושי. שוט את! או! נייס. זה לא היה הרבה, אבל זה היה משהו. טוב, בסדר. אני חושב שאני אתחיל את הקרב בפורטיפיי. Do all your lightning things. פורטיפיי! פורטיפיי! כן, זה לא עובד אם אתה לא צועק את זה. אוקיי. עכשיו, עם ג'יין אני צריך להיות חכם, כי הוא יכול לעשות כל מיני דברים. בכל מקרה, נראה לי כדאי להתמקד ולא להתפזר. זהו, אני יכול לשגר אחד על מישהו אחד על מישהו אחר כדי לעשות לשניהם נזק, או שאני יכול לקרב מישהו אלינו. כדי שיהיה אפשר ישר לתקוף אותו ולחסל אותו, או בואו נראה מה עוד יש כאן. ריג'נריישן, אין צורך. מג'יקל 23 עד 44 ווטר, או שאפשר לגרום למישהו סטן. בוא נעשה רגע את זה. אוקיי, רגע, water damage? זאת אומרת שעכשיו הוא סוגי והוא ירכב? I hope so, but probably not. בוא נה... התקפה רגילה אי אפשר לעשות, אפשר לעשות rain, אבל כבר יש rain. כן, אין לך איזה משהו חשמלי? לא, אבל יש לי משהו קפוא, אז... I see drop! כן, והוא ילך לכיוון הזה. ואלה באים אחורינו. כן, הולך הרבה.
What the hell was that? פויזן מרפא אותם אם אני זוכר נכון, אבל בעצם אני אף פעם לא זוכר אם זה במודרה הזאת או השנייה. וכבר עבר מלא זמן מהשחק אז... Half eaten zombie. אוקיי, מה שמו? אוקיי, יש לי על חמיץ שאתה יכול להתגנב ממש מאחוריו אלה. רגע, אז אם אני עושה ככה... לך מאחוריו. אה! לא נורא, תמשיך, לך מאחוריו. כן, ואז תעשה לו בקסטאב. זה יכולת? כן, אתה פשוט כשאתה מסמן עם החרב עליו, אתה תראה שבמקום החרב הרגילה יש סימון של בקסטאב, ואז אתה לוחץ, זה ממש כמו התקפה רגילה. אני לא רואה סימון כזה. החרב אמורה להיראות שונה, נכון? כשאתה מסמן עם הוולפגארד על מישהו יש לך סימן של חרב? כן. אז אם אתה מסמן על מישהו כשהגב שלו מופנה לך, החרב אמורה להיראות שונה, כמו בקסטאב, זה אמור להיראות כמו סכין כזה. זה לא נראה ככה. אוקיי, מוזר מאוד. אז יכול להיות שהוא לא אוהב לגמרי מאחוריך, לא בטוח. Let's take a few steps back, הוא כבר לקח את הטאק האופוטנטי שלו. אני כבר לא יכול לזמן, אני יכול לזמן את הקוויש רק בתור הראשון, אידיוט. אוקיי. בינתיים אני שנייה אבדוק משהו עם וולפגארג על ה... עם וולפגרף על הבקסטר, אני לוקח שליטה עליו. בוא נראה אם אני יכול לעשות, אמרנו פויזן לא טוב. הם רגישים למשהו אחר? אז זהו, השאלה שלי, השאלה היא כזאת, אם הם באמת זה כמו שאני חושב ופויזן מרפא אותם, אז היל דווקא גורם להם נזק, אבל... יש משהו שעדיף לעשות על wet או על frozen? כן, על wet, electricity, על frozen, אני לא בטוח, כאילו אני יודע שיש משחקים שיש קומבוים של shatter ופרוזן, אם יש לך משהו שיכול לפוצץ אותם, אבל אני לא בטוח בנוגע לפרוזן. לא, אין לי. אוקיי, אין לך חשמל? לא, אין לי חשמל. יש לי סילבר. אוקיי, סילבר זה נראה לי נגד ווירוולפס. כתוב פה, target suffers 0-4 rating for 3 turns. יש לי אחד כזה. הבנתי. אתה יכול אולי ללכת על הארמורד דיקפיטייטור שלמטה, לידך. לידך מלמטה, כי נראה לי יש לו הרבה שריון עם זה. נראה לי שדווקא מה שאני אתחיל איתו איתם זה סמוק גרנייד. אוקיי, אם אתה עושה עלינו סמוק נגיד, אז הם לא יכולים לתקוף אותנו בטווח מרחוק כי הם לא יראו אותנו, אבל זה תקף גם לגבינו אליהם. אז אולי עדיף שאני אשמור את הדברים האחרים. טוב, אני אנצל את העובדה שאם אני תוקף את השלד הקפוא זה 100% פגיעה. זהו, הבעיה אבל בקפוא זה שאתה רואה שיש לו אבזורבד. כן. יש להם יותר אבזורבד כי הם קפואים. אוקיי, אני אעשה... אם אני עושה אינקורג' יש לי עדיין 3. אוקיי, אז בואו נעשה אינקורג'. Let the blood of our enemies be your motivation. הוא לא צועק אינקורג'? לא, apparently not. חשבתי שיהיה לי עוד, אבל... זה לא, עולה 4 לעשות את הדבר הזה. ראית את המשחק החדש של Tales of Arise? כל התקפה הם צועקים מה שהם עושים, אז כל קרב נשמע... כל קרב נשמע כמו יום בוול סטריט. אוקיי, אני חושב שאולי כדאי שנתמקד בארמורד שמה. כן? כי הארמורד ההוא נראה... כן, הארמורד ההוא נראה קשוח. כאילו אפשר או להתמקד בכל הקטנים ואותו אחר כך, או להתמקד בו. לא, באמת כבר עשינו אבל נזק לאחרים, אז נראה לי כבר נמשיך עם זה. אנחנו צריכים להוריד כמה שיותר מהם. סטאנד. מה? מה עשית, יא מניאק? הוא ריפא אותו.
אוקיי, אז הילינג... אוקיי, מסתבר שהילינג לא מרפא, אז כנראה שפויזן כן יעשה להם נזק. אני חושב שהיה כתוב קודם שהם אימיון. יכול להיות שהם אימיון פשוט לפויזן. אוקיי, אני שנייה לקחתי את וולף גרף, כי אני רוצה להסתכל על משהו. יכול להיות שהוא צריך ללמוד בקסטב וכרגע אין לו את זה, אבל זה פאסיב? I don't know. I can't open the character sheet in mid-combat. Which is annoying, by the way. יופ. טוב, לא יודע, אני כאילו, אני מנסה להסתכל ולראות, אבל אני לא רואה את זה כרגע, אז אני פשוט אחזיר לך שליטה עליו ונבין את זה אחר כך. אתה יכול לעשות את זה באמצע התור שלו? אוקיי. סטאבטי סטאב סטאב! אוקיי. יש לו עוד התקפות. לא. לא? ואני לא יכול לעזוב כי אחרת אני אחטוף אותך כל אופטימטי. Just do your thing. אני עדיין בעד סילבר אירו לארמורד למטה. אני מסתכל, אני לא יודע מה זה למטה כי מבחינתי הוא מעליך. אוקיי, זה שנמצא לידי. אני אסוב את ה... אם אתה מסמן עליו את העכבר, יהיה כתוב ארמור דיקאפיטל. כן, כן, אני לא יודע מה איתך, אבל אני אסוב את המסך כל הזמן. לא, אני לא תמיד מסובב את זה. זה העניין הוא שיש לי על הסטאנד ועל הפרוזן 100% פגיעה, שזה לא משהו שאני אקבל לעיתים קרובות. אוקיי, איך שבא לך, שיקול שלך. אבל אתה ראית את האומניאק, הוא מרפא אותם. כן. טוב. בוא נראה. קאמן. אני לא יודע מה זה אומר, זאת אומרת, הוא לא מתמקד, הוא מכוון וקטורית. מוזר מאוד. כאילו, יכול להיות שזה יכול לפגוע בכמה בקו? 14 פירסינג דאמג' נייס, יש לו לואר ארמורד עכשיו. אוהו. אוקיי. אוקיי, אני כן יכול לזוז. אז בואו נזוז. אתה... אין לך עוד יריות? לא, זה עולה לי 5. אני אזוז לפה אחד. ואז בתקווה אולי יהיה לי בתור הבא. זה היה צד נועז. טוב, וואו, התקפה עולה לי 5 AP, למה זה כל כך יקר? אגב, אתה יכול לפתוח את הקרקטר שאת עם I, כן? בזמן הקרב. V. למה זה עולה כל כך הרבה? טוב, התקפה אחת, מה אני אעשה? וזהו, אין לי עוד משהו. קצת בא לי לרמות למשחק בשביל יכולות יותר טובות. מה זאת אומרת? אתה יודע, לקנות עוד, זאת אומרת, לרמות אולי בזהב, אביליטיז, כדי שהדמויות יהיו חזקות יותר. תשמע, אם יש לך זהב לקנות את זה, אז זה לא רמות. הופה! תראה אותי שולט כאן על המגרש. Stop healing, you bastards! מה? עוד אחד? What the fuck? למה הם כולם מרפאים אחד את השני? מתי כל האנדד הם קלריקים? וואו. אנחנו חייבים יכולות יותר טובות. אם לא נצטרך את הקרב הזה, אנחנו צריכים ללכת לאיזה מקום אחר. אוקיי, he's doing some decent damage. אוקיי, אתה צריך להתחיל להרוג אותם, שהם לא... יעשו לנו סטאק. Let's get a friend! יש לך פרנד? פרנד! פינגרס, אהבתי. נייס! We have friend. Friends, friends, friendly friends. We have all the friends. כמה הקולדאון של זה? חמש תורות.
טוב, אז אני יכול לעשות את זה, ואז יישאר לי 4. או שאני יכול פשוט לתקוף, נתקוף פשוט. אה, עדיין אני יכול לעשות את זה. נייס. תנק יו. אוקיי. יש לך איזה לייטנינג בולט, משהו שהוא... אני יכול לרוק, בוא נראה. אני חושב שאנחנו דחופים בריפוי כרגע. לא, אוקיי, אז אני כרגע, אני פשוט אעשה עוד water damage למשוריין. make his armor soggy. כן, maybe rusty. כן, גם זה. Well, I have 3 AP and absolutely nothing to do with it. Let's see if I have anything interesting. No! Spider friend! Spider friend. Does whatever spider friend does. Oh, הוא לא מת? Oh! One down. 100 to go. אנחנו חייבים להתמקד. כן, בוא נתחיל עם המשוריין, בוא נתחיל עם המשוריין. אוח! איכסה! איכסה! אני מאמין שאתה אמרת משהו כמו אנחנו לא... לא דחוף לנו ריפוי. הוא היה בשלושת רבעי הלף. אני יודע, אבל הוא... he's a rogue. Oh my god, לא. יש לנו שמירה מלפני כל החרא הזה? אני מניח שכן. תשמע, אנחנו... אם נצליח... היינו צריכים את העכביש קודם כל הרבה לפני שהם התמקדו בעכביש, כי העכביש גם אימיון לפויזן, אם אני זוכר נכון. אני לא יודע לגבי זה. יורים עליו את כל החרא הזה. אימיון טו פויזן. לא? אני די בטוח שכן. אני לא זוכר. פאק, אחד הם קרוב אליי מדי. יש לך מגילת רזורקשן? אולי תעשה רזורקט לוולפגרף? או, רייט, יש לי אחד. שתיים. אתה יכול לעשות לו רזורקט. תעשה לו רחוק. רזורקט רחוק. איך אני עושה את זה רחוק? אתה בוחר איפה. אהה. טאדאם! נייס. ונגמר לי IP. וול! I'm sorry, I have to take care of these three. So much for concentrating damage. יש יותר מדי. מספיק התקפות זה בעייתי. רגע. אני לא חושב שיש משהו יועיל. Why doesn't your wizard have line attacks? I don't know. רגע. No, זה ככה. זה ככה. לא, אין לו... יש לו regenerate, ואז יישאר לי עוד 4. אבל... 4 זה לא הרבה לכלום. אני יכול לעשות טלפורט, ואז לעשות טלפורט אחד מהם על המשוריין, או את המשוריין אחד מהם, אבל... או פשוט נמקד במשוריין וננסה לחסל אותו. לא, לא, אל תרפו אותו, תעשו לי טובה. איי, איי. וואו, הם מרושעים אלה. לא! הוא כבר היה על סוף מוות. אל. סבנו לא נראה טוב, למעשה הוא נראה די הגמומי. I hate all you all. Flanked, defense reduced, petrified, turned to stone, two turns. Oh great, my character is a stone. Yep! You're a stoner. מה אתה עושה? פיין.
לא, הוא לא רוצה למות! אף פעם אין לי מספיק בשביל לחסל אותו, זה מעצבן! No, this is definitely... definitely not going our way. אוקיי, אוקיי, זה כי לא ריכזנו כוח, אני רציתי שנקצת את המשוריון הזה. Let's do something else that is not this horrible fight. Okay, fine. I will reload. Not on this fight. Okay, על אחד קודם. Good luck out there, Hunter. Evil lurks beyond Sight Seal's ramparts. I feel like I've just had a long bath in a cold lake. Yeah, I'm wet. Well, that happens when you travel near me. Sorry. Healing right yeah. when you need it. Please be sorry. Well, wait, where are you? You're not with me? Oh, and where are you? I'm at the gate. Why are you at the gate? I'm at the north gate. Okay, no, no. Get away from there. That's where the fight is. Okay, use your pheromone. Oh! חכה, הבנתי! חכה רגע, חכה, תשאר איפה שאתה. תשאר איפה שאתה, יש לי רעיון. בוא ננסה רגע משהו. To leave the city is to venture into danger. Be careful, Source Hunter. Oh, I feel like I've just had a long bath in a cold lake. Okay, תקשיב. תשאיר את וולפגרף כאן ליד הקרוסבו הזאת, אתה רואה את הבליסטרה? אוקיי. הוא יכול ללחוץ עליה? No target in range. מעולה. אבל אתה מסמן את וולפגרף כשאתה בודק את זה, נכון? כן. יופי. בוא נביא אותם לטווח של הבליסטרות ואז נחסל אותם. Can we do that? Okay. Yes, okay, תקשיב, אני אעשה... let's just kite them carefully. Okay, תישאר אתה כאן, אני אמשוך אותם אליי. Wait, there's a barrel. לא, לא, לא. אני אמשוך אותם אליי, תתרחק. שים את כל הדמויות שלך מאחורי השער הזה. אוקיי, בוא נראה אם אני מצליח לעשות משהו. רגע, לפני שאתה הולך. Thank you. You need a couple more rounds. כן, טוב, זה לא יחזיק מעמד, אבל... יופי. עכשיו שאני נלחם בהם, בואו נראה אם הם יעקבו אחרי הטמבלים האלה. ספיידר פרנד! ספיידר פרנד! אז... וספיידר פרנד אז... אוקיי, הוא לא יכול להגיע אליהם, נכון? אוקיי, I see two. Target is too far away. בוא נראה כמה טווח של הטלפורט שלו. Can we ready an action or delay turn? I will just delay turn. Okay. You do so as well. Spider friend will just be here. אפילו תשים אותו מקדימה, שיהיה קצת יותר מקדימה, לא אכפת לנו ממנו. לא, באמת תשאיר אותו כאן, שהם ילכו אלינו לטווח של הבליסטרה. זהו. מעולה, נמשוך אותם אלינו. And we also have allies with the guards, hopefully. יופ. כן, we do have allies with the guards. וולף גרף, שוט בליסטה. No target in range. טוב, אסקיפ. Othariel's turn. Target is out of sight. אני מקווה שהחיילים לא יהיו מטומטמים וייצאו להילחם בהם. I'm gonna stand... here? I'm gonna stand right here. And then I'm gonna shoot and hopefully it'll hit something. Oh, I hit something. Nice. Okay, אני בינתיים אעשה את זה. כולם צריכים קצת encouragement לפעמים. You're encouragable. Yep. Oh, אני כבר יכול לתקוף, איזה כיף. No, we don't want it to stand so far away. Oh, right. Never mind. אתה צודק, אנחנו רוצים להביא אותו יותר קרוב לכאן. Never mind, I'll shoot some more.
No, don't worry. I have an idea. Here. Now it's closed. What the hell? Ma. We could have used some more shooting time. Well, it's still stunned. Nice. Oh. Okay. Saved versus burning. נראה לי שזה הקרב שהיינו אמורים לעשות. Yeah, much better. כן. Okay, spider! Okay. מעולה. Did you just kill it? Turn yes. to dust. Okay, take well, a few steps back, let them come to us. Yep. And now you... ricochet! You can also use little the ballista. Arrow! Sure. Can but you look, use the ballista? It was cool! Ballista? Wait, give me a second to get to Wolfgar. Oh, what? Okay. Wait, why was Wolfgar skipped? Technically you can use the ballista with anyone. Hmm? Yeah, but I have an archer. Sure. The spider won't last for long. I think it has 2 turns left, so... Well, you can always resummon it. Yeah, but that takes a long time. Okay, so you want to hit them in time? Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Sure. Boink! Nice. You can wait, or throw something at it. I don't have anything throwable, I will just wait. He will... do this! Ka-chow! There you go. I don't think water damage is ka-chow, I think water damage is yeah, but ka-chow sounds better. Well, that's it. Come on, guards, show us what you have. Ooh, look at him. Nice. Wow. Exploded the zombie. Okay, yep. Can you shoot? Oh, damn! Yeah, you're burning our friends as well. I didn't know it did that. I thought it was just gonna be an arrow, not a fireball. Sweet. Wait, fight is over? Okay. Yeah, now we'll wait until everything... עכשיו נחכה עד שהכל יעשה regenerate ואז נמשוך אלינו עוד זומבים. אני אמשוך אלינו עוד זומבים. Oh, spider friend. Oh, תגיד לי כשאתה מוכן, אני עוד רגע אהיה מוכן. Wait, is everyone good? Is everyone fully up to snuff? You tell me. Let's check our legionnaire friends. Oh, אפשר לרפא אותם. Do you want to pick something up? כן, אני... לא, תשאר אתה מאחורה, אני לא רוצה שכולנו ניכנס לקרב. I was gonna see if we can pick something up. I will pick stuff up and when I go to combat I will go back. אני פשוט לא רוצה שכולנו ניכנס לקומבט ואני כולנו צריך לברוח. אוקיי, I think that's good. אוקיי, let's go. Come on. Here you zombie shit. Okay, now I'm running away. and I will keep running away. כן, הוא תמיד עושה את השטות הזאת. אני מביא אותם אליך. Then I will summon a spider. You will summon a spider, you will be ready with the crossbow, this is going to be a piece of cake now. We found a way to cheese it! It's weird because I'm not in combat. But you will be as soon as they get closer enough. Close enough. Uh,
קדימה. אה, זה לוקח את הסוויט סוויט טיים שלו. Yeah, my spider croaked. Oh, it just died. כן, אי אפשר לחכות עם זה. לא שזה כזה משנה. אוקיי, ממשיך לרוץ. Let's see if I can time it. Choosing it. No, I couldn't. Okay. Go Legionnaire! Okay, my turn. Spider, spider, go, go! Go, go, spider, friend! כמה גופות של הכבישים כבר יש. זה מטריד. And let's move over here. Okay, I will in... הקרב בטח יתחיל עוד כמה רגעים, so I will fortify. Prepare for battle! Wow, lots of fortify upon. Vega, I'm going to go ahead and teleport. Nah, why not 7 times is there? Give us some time to hit it from afar. Mm-hmm. Give the Legionnaires some time to fireball. Yeah. הם פלדינים מסתבר. Yeah, there are 2 legionnaires which are the same and one is different. One is green. But they seem to be doing stuff. Yeah. Okay, can you operate this? No target in range. So you can just wait. עוד תור אחד והם ייכנסו. Spider wait. כן, זה לא היה טוב אולי להקפיא אותם ו... שעוד משך לנו קצת זמן. You should freeze the caster. Yeah. Fire! Nice. Ricochet is cool. Mm-hmm. I'm gonna send it forward. Okay. טוב, אבל הם תקעו עליו. Okay. Use range stuff. You fortify and encourage and everyone. Yep, as always. One down. Yep. Hey, but we're sharing XP. אתה חושב שאנחנו קונים פחות? They said that everyone got XP. כן, אבל זה לא אומר שכולם מקבלים פחות. I don't know. Use the thing. No target in range. Nope. טוב, נראה לי שאת השאר כבר אפשר לצאת ולחסל אותם. Let's kite it. Okay, when there's only one zombie left, then go out and kill it. אוקיי. לא יודע, הלג'נרים כבר יוצאים, הספייז שלך כבר שם ייקח שנים עד שהם יבואו בכלל, נראה לי כבר עדיף שנתקדם.
בוא נחסל אותם זריז. נייס. במקרה הכי גרוע אני אגרום לקוסם שלי לשגר את המתי לחשים שלהם קרוב לטווח, אבל רחוק מאיתנו ש... כן, וואל... הוא צריך לזרק אותו. I have a shooter, so I'm shooting. אוקיי, שור. שוטר גאד השוט. יופ. What is earth damage? Oh, תראה, זה פוגע בשלוש. Valiant dash. Well, it was very valiant. I know, ועכשיו תראה זה. Eternal silence. Eternal silence. Okay. עכשיו... You know, it is silly. If this game already has four characters in a party, why not have four player co-op? Target is blocked. מוזר, בדרך כלל חושב שאפשר לשגר אותם אחרי השני. טוב, אותו אני אשגר קרוב לבליסטרה, נגיד כאן, שיהיה אפשר לראות בו, אבל אולי זה לא יפגע בחברים. מישהו צריך ריפוי? לא נראה לי. בכלל לא צריך ריפוי, נכון? נופ. טוב, האמת אני כבר אירע בו כי... אוקיי. כי הוא כבר קרוב ונמצא בטווח. Oh, I didn't see them getting XP. Maybe they aren't. That was a flaming earth fist. Can you shoot something? No. אתה יכול כבר להתקדם. Yeah, fine, let's just go out there. זומבי! שנים ייקח לו להגיע. אוקיי, can you get somewhere? Can you shoot something? Okay. זה הושמד, ולאחרון. So, was that all of them? יש עדיין את הזומבי. Yeah, but is that all of them? I believe so. Yeah, I think it is. אנחנו נשמור just in case, אבל... I think it is. אחרי הקרב אנחנו נשמור, אבל כנראה שכן. ככה היינו אמורים לנהל את הקרב הזה. Target is out of sight. זה שאנחנו מתקבים מאחורי... NPC ובליסטרה. Target is out of range. אז תתקרב. לא עכביש נעלם, אה? Also I clicked space to end the turn, but it ended automatically, so I skipped the spider's turn. מכיר את זה. זה מעצבן. Can I turn that off or something? פשוט אל תלחץ על רווח, זה מפתה, אבל... גיים... אלו, עד שאתה רואה. Controls? No. I don't think there's an option for that. That's a big problem. מה, לבטל את הספייס? כן, לבטל את המעבר האוטומטי. לא, ברגע שנגמרים לך ה-IP ישר עובר התור. It's annoying. In Pathfinder you can set it. Well, it does make sense, though. There's nothing you can do, so... Yeah, but it should still ask me.
I don't know. It makes the combat faster. And I don't have enough AP. So, skip! גם ככה הוא מת סטור. Yeah, but I wanted the shot. וואו, אני לא יודע למה זה לוקח כל כך הרבה AP רק בשביל לתקוף, זה מעצבן. אני מגיע אליו, אבל כבר אין לי תקיפה כשאני כבר מגיע. I hope we have a chance to get a lot more of it later. אני... שמע, אני חושב שאו שאנחנו צריכים נשקים יותר טובים, או שצריך לחזק, אתה יודע, את הסקילים, נגיד. יש דברים שעולים לך יותר, נגיד, כמו נשקים מסוימים, אין לך מספיק כוח, אז הם עולים לך יותר אקשן פוינטס. I was wondering, are you warm? He's pretty warm. I was just wondering if if we get more points later or something. And how much? You remember that you get points when you increase your speed, right? When you level up. Yeah. Oh, there's that. Okay, let's see what's okay, what. קודם כל אני שומר. Okay, let's do it left leaning, because that's the edge of the map. Also, there's a barrel. There are always some barrels, isn't there? Where am I? Come on, get the barrel. Hey, okay, בוא לא נתפצל, מי יודע אם הרגנו עדיין את כולם. I'm getting the barrel. אוקיי, אם אתם כונף פטריות, כותף פטריות כי אתה יודע למה לא. Barrel is empty. Ooh, we can furnace some furnacing things. What can we furnace? Ooh. Well, I believe some furnace things you can furnace once you have the ingredients. I'm not sure what are the ingredients though, so don't ask me. I tried to cook ham. Did it? No, ham you cook on a pot. I was hoping. Well, sometimes hope is all what you got. Okay, it doesn't look like... We don't have any interesting recipes. There is oil barrel here, and... I think we thought about a recipe that needed oil. Smoke screen arrowhead. Interesting. Very interesting. Oh, already have an oil barrel. Why is it that inside the gate it's sunny and warm, and outside the gate it's dark and rainy? Maybe this area is cursed, or you're just going past to the... I don't know... the weather point. אתה יודע, כמו בסרטים שיש... עמוד ענן שיורד גשם על דמות מסוימת. שכאן זה על האזור. That's just silly. היי, מצאתי חברים. אוו, אני יודע מה אתה צריך לעשות. תבוא לאיפה שאני, אבל תיזהר. I'm changing some things. תקשיב, אוקיי. אחרי שאתה עושה זה, תשתגר עם הפירמידה לאיפה שאני. יש כאן כמה אויבים, אבל חץ אחד שלך משמיד אותם. טוב, אז אני אנסה, אני אשמור אבל, כדי לוודא שאני לא עושה איזושהי טעות נוראה. תגיד, רק אצלי יש קצת לאגים? I don't see anything.
נגיד אני פתאום עובר לדמויות שלי ולוקח זמן עד שהפקודות שלי עובדות, נגיד אני אומר לדמות ללכת למקום מסוים, פתאום לוקח לה זמן. לא יודע למה זה. או, רגע. זה המקש. Do we have a key for highlighting interactables? Yes, we do. Which is? אוי לא. Did you start combat? כן. תפתח את האופשנס. אופשנס. No, not highlight characters. יש לך show world tooltip. Show world tooltips? כן. זה נמצא בקונטרולס מתחת לסלקט סלוט 9. Well, I don't see anything. אם אתה מסתכל בקונטרול... No, it's not happening. It's not happening. מה? It doesn't do anything. It does. אבל כרגע אין אינטראקטיבוס. אוקיי, תקשיב רגע. כשתהיה עם הדמות של רסרל הזאתי, תמתין. אוקיי, תקשיב, אתה רואה את האויל ברל באמצע הדשא שם? Who's ברל? אויל. Way too far. אוקיי, אתה אם אתה פוגע בה, זה מתפוצץ לאויל, וזה ישמיד אותם, כי יש להם שם explode skeleton. It's gonna take some doing. אוקיי, חבל. Do you want me to go for it, or because it's gonna take a turn or two? It's gonna take two or three turns. אין לך משהו שמאפשר לך לראות למרחק, לראות יותר רחוק ממה שאתה רגיל בדרך כלל או משהו? פרסי או משהו? נופ. בעיה, חבל שלא התגנבנו. אם היינו מתגנבים, אז אולי היינו צריכים להתקרב. טוב, בוא נעשה רגע לואוד לקרב הזה. No, just finish it. Fine, אז... If we have trouble, then we'll do it. אוקיי, אז תנסה, פשוט תיזהר מהשלד עם הפצצה עליו, צריך לפוצץ אותו לפני שהוא מתקרב אלינו. כי הוא עושה הרבה נזק. אהה, explode skeleton. כן. What happens if I hit the use barrel? אני חושב שיצא מזה רעל, פשוט פויזן. מי שופך על הרצפה. פויזן זה משהו שאפשר להעביר אותו באש, אבל... Well armed and well armored. אוקיי. בוא נחשוב רגע. אני יכול לפוצץ את האויל ברל? כמה אני צריך להתקרב? אוקיי. זה ייקח לי 6 AP. כרגע יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כלומר אני יכול להתקרב לזה 1 AP. 1 AP זה כמעט כלום. זה 1 AP. אז כלומר אני עדיין לא יכול לפגוע בזה. אני יכול לפגוע בעוז. אז אולי אני אפגע בעוז. רגע. אני חושב שאני יכול גם להוריד על... לא. אוקיי, אני פשוט כרגע אני אקפיא את זה פשוט, את הקשת. אקפיא את הקשת ואני אמתין. זה לא נחמד. לא טוב. Come on, Wolfie, you can do it. טוב, אני חושב שתלך על ה-Expoliskeleton. אוקיי.
Actually, what happens if I shoot it with fire? Well, let's see. אני אפילו לא בטוח מה קורה אם אתה יורה בו ברגל אם הוא מתפוצץ על אורן פייר. אמייזינג. I love it, I love it. Awesome. Oh, that's great. That's just great. מעולה, אז שם נשאר רק השט אחד שהיה מחוץ לטווח, ויש כאן עוד שניים, אז בוא נכסה את השניים שכאן. אתה תמות. מה? You didn't say it forcefully enough. Better. Good. Okay. Oh. Shocking touch. Shocking. Yeah, he's shocked. That was one of the most bad things. Let's see if I can do something better. Nothing right now that will really give him bonus. Okay, just finish it off. Okay. Now you do a critical hit. Okay. Okay, בוא נראה מה נשאר. Undead souls will turn into a pin cushion. רגע. תלמה. כן. וזהו. ג'יין הוא פשוט מדהים. אוקיי, what can we stab? Well, אם אתה יכול לתקוף את האנדד, תתקוף אותו אם לא תעשה end turn, כאילו הוא עומד למוטור הבא. מעולה. Excellent. Very good. אוקיי, אחרי הדבר הזה נאסוף כאן את כל הלוט ואז נעביר לך מה שצריך. Avatar of Fire Scroll, gold. You call to Wulgraf. He awaits your queries. This is empty. This is empty. This is empty. Fire Absorption Scroll. ג'יין, תוריד כאן קצת גשם, בואו נכבה את השריפות כאן. למרות שכבר יש גשם, אבל... It's not raining enough. It's not raining enough, כן. Is it safe? I believe it is. No! You said something? No, I definitely did not. טוב, התיבה שהייתה שם התפוצצה לגמרי. But what can we do? There's a portal. Okay. There's always a portal. טוב, חכה רגע, בוא נראה מה אספנו. למה כל פעם שאני נוגע ביכולת שלי זה גורר אותה? איך אני נועל את זה? I found the tooth! The whole tooth! אוקיי, נייס. חכה רגע. שנייה, אני בודק את מה שמצאנו. I'm just looting bodies. You found the tooth? The whole tooth? אני מעביר לך קשת. Nothing but the tooth? Sorry, I don't זה לג'יין. או, זה לי. Um,
העברתי לך סקרול, תראה אם היא מעניינת אותך. אה, סקרול, קשת, תראה אם זה מעניין אותך. Elm shortbow, which is just slightly less powerful than mine. And costs 4 to attack, due to level difference. Excuse me? What? Divine light? It's a level 5 shortbow. It's shorter range. It's probably not gonna be any use, but I'm gonna keep it and see when we level up. When do we level up, by the way? Well, you can see it on the button, on the bottom of A lot more experience to go. Okay, yeah. Who do we have to kill? Well, many, many others, I guess. Okay, I'm going exploring. Yeah. Okay. וואו, אני צריך עוד כוח. יש לי חרב ממש מגניבה, אבל אני צריך כוח... אני עושה סייב. יש לי חרב ממש מגניבה. רגע, עברת בפורטל? לא. אז לך תעשה אקספלורינג, אני אעשה אקספלורינג כאן. אם מישהו מסתבך בצרות... הסתבכתי בצרות. Oh no. אוקיי, יש לי רעיון. טלפורט. Target is out of sight. אוי לא, יש כאן אקספלוזי. I can hit them before they move. אוקיי. Just don't get close. אוי, אתה מדבר על האויל ברל שם, נכון? What oil barrel? יש אויל ברל ליד הווטר ברל. I see a big barrel and I see... אוקיי, there's an oil barrel. No, I'm gonna shoot the explody one with a fire arrow. אוקיי, cool. Okay. I only have one more, actually. Oh, יש כאן שני אקספלוזים. אוי, חכה, אני... כמה עולה לי לעשות טלפורט 7? Wait, the oil barrel, I just need to shoot it? Doesn't matter how? אם אתה יורה ברגיל, אני חושב שהיא פשוט נשפכת לאויל, כאילו, אם אתה לא מפחד אותה. האם אני יכול לעשות לו... בגייד אקספלוסיב סקלטון. אוקיי, אני מקפיא את הפצצה. אוקיי, אני יכול לפוצץ אותו עכשיו. האמת יכולתי לפוצץ אותו כבר קודם, אבל... My fuse went out. טוב, fuck it. זה לא מפוצץ אותו. No, you froze it. יפ. Fumbling undead mage. Yep. Something toxic courses through my veins. No shit. Luckily, both of us were outside the range. Nice. Okay. Let's try this one. תיזהר מהעשן, הוא דליק. מה אמרתי? I didn't think that was gonna do that. Oh well. Okay. Your turn. Okay, I guess I will fucking heal myself. No, don't heal yourself. I'll heal you. I'll heal you. Okay. Keep doing what you're doing. Okay, so I will fortify myself. Reinforcements! Ma failed. זה כל כך מטומטם שאפשר להיכשל בפורטיפיי, אני שונא את זה, אני רוצה לעשות לי לואו דוחק בגלל הדבר הזה. Let's send him behind the bend. Can you, walk in shadows, and then walk in the shadows? Okay, let's first... יש כל כך הרבה דברים שאני צריך לשפר בבחור שלי, אני רוצה להעלות לו את החוזק כדי שהוא יוכל להשתמש בחרב טובה, אני רוצה להעלות לו את האינטליג'נס כדי שהפורטיפיי שלו לא ייפול,
That's one. That's two. South of the seven. Thank you. Wow, 17. Give it a bit. Give it some time. You also get healing. Yeah. And bodybuilding, whatever that means. זה עוזר לך לא להיות fortify וכל מיני קונדישנים כאלה. כאילו, עוזר לך לא להיות frightened, frozen, כל מיני כאלה. Get out of my way! Oh-ho! Well, I don't want to meet you at the post office. Nope. Alright, I will... אני צריך לזוז אחד כאן כי אני מול קיר. אוקיי. לא נרפה את זה, יאללה בואו נעשה את זה. האמת אני צריך לתקוף את המייג' אבל לא משנה. And do the stabity stab! Or the black jackety thingy. או, אני חושב שאין לך בקסטאפ בגלל שאתה לא משתמש בסכינים, נכון? אתה לא משתמש ב... No, I'm using black jacks. זה הסיבה שאין לך בקסטאפ. אתה צריך שיהיה לך נייף בשביל זה. Well, get me a better knife then. Well... I missed! Run away! אוקיי, אז אני אעביר לך כל מיני דאגרים אחרי הקרב הזה, תראה אם... יו, למה אתם חוזרים לעמוד? אני לא אמרתי לכם לחזור לעמוד. טוב, אני תוקף את הפאמבלינג מייג' הזה. I need to make more arrows. I feel like I've just had a long bath in a cold lake. Yeah, כן, ידה ידה, תלונות, כל היום רק. Okay, I have two daggers, but they are worse than everything else I have. But I'll try it, maybe if I can backstab it'll be more damage. Freedom from my grasp is but a distant memory. A warrior poet, huh? I'm smart and I'm strong. Wait, well, what happened? What? Why did the things shift? אתה לא היית... אתה כנראה היית frozen או משהו, לא? No, it wasn't. I don't know. Maybe you were. Maybe you wasn't. Who knows? I'm annoyed at this. Don't be. באמת אולי הייתי צריך לתקוף את הפאמבינג מייג', אולי הייתי הורג אותו, אבל ריפוי זה גם חשוב. Come on, just should have hit one more time! What were you trying to do exactly? Maniac. הוא בלידינג, כנראה שהוא ימות בתחילת התור הבא שלו. My healing kit is out. It needs to recharge. Oh well. I need another chance! Come on! אני לא יכול לרפא את וולגרף, הוא רחוק מדי. אבל אני יכול לעשות את זה! I'm actually getting lightheaded for some reason. Oh, damn. Do you want to stop? No, I want to drink more water. Sure. Drinking water is important, kids. Wait! Oh! Wolfgang, he's fine! Okay, no, well, he's well, not. Then he's bleeding. No, he's not. He has 3 hit points left. Very bleeding. Okay, so what we will do... is like this. יש לך שיקוי ריפוי? No. But I can do... ריפוי? I can do a poof. I said okay. A poof. And then Jahan can heal him maybe? Jahan. Yeah, maybe. אבל אין לו אוכל? אין לו כלום עליו? טוב. How do I check that? Oh, לא, לג'יין... Oh, he does have a healing potion. Why don't you have a healing potion? The gen
ג'יין לא יכול לרפא אותו, הוא ריפא אותי כבר. אוקיי, well then, we will as we say, נחיה ונראה. Well, maybe we נחיה ונראה. Seven have mercy on your soul! Oh, then if... I just can't express how fun it is to look at my broadcasting stats and see less than 0.1% frame drop on quality that I couldn't even imagine before. Nice. אני מקנא בך. מה? לא! I think my biggest problem with this is I can't see the rolls. I want to see what was rolled to determine that you missed. אתה רואה אבל את הנזק. Yeah, but I want to see... I missed. Why? אתה יכול לראות את הרול. Wait, Wolfgraf died? Yep. זה היה צפוי. Can you... אגב, אתה יכול לראות את הרול. יש לך אשכרה קוביות מעל הצ'אט שאתה יכול לסמן וי לידם. Yeah, it is, but I'm not showing. למרות שזה מסומן? Everything is set. מוזר. Okay, can we shoot the shooty thing? No, he's behind the wall. And you probably don't want me to shoot the oil barrel. Nope. Should I waste a res scroll? פשוט... כן, אתה צריך לעשות את זה בכל מקרה. אתה יודע איך ידע להחדיר את וולף. פיין. וולף צריך להתחיל ללמוד דברים נוספים, כמו א', להסתובב עם סכינים בשביל בקסטאב. פיין. בלתי נראות וכל מיני. פיין. גוד, גוד. אוקיי, we're done, let's heal. יפ. And also, take your bloody daggers. Send to Wolfgraf. Send it to Wolfgraf. And Wolfgraf, let's see, we have a nice sharp roundel dagger. Okay, nice. בוא נראה אם יש לי דאגרים להביא לך. And then that's another... Yeah, Wolfgraf's daggers suck. They're just bad. אבל בגלל הבקסטאב הוא מקבל נזק. Dual wielding damage penalty. אוקיי, אני... And allows the lacerate function. Which causes bleeding, I guess. הנה, אני מעביר לו לוולף עוד דאגר שיש על ג'יין. It's the same as my simple one. הנה, זה פייר וזה ארס. אופה, עשיתי ג'יין יותר טוב. נתתי לו שני וונדים קטנים שעושים ביחד הרבה יותר נזק מה... מה שהיה לו וואן סטף. אני מעביר לך איזשהו סוג של ארמור לרייסטל, תראי אם היא צריכה את זה. אני מעביר לה גם את הלייט קרוסבו הזה שיש כאן ואת זה. Wait, did we say we can have weapon sets or no? What do you mean? Like I can have weapon sets on a character and not just have one. You can have two weapons if it's not two. No, I mean weapon sets. Not sure. I think there should be. Okay, this armor is giving me more armor rating, but it lowers my movement, my initiative, and my HP. Yeah, your speed. Oh. And we really, I have a blessed antique leather armor of the runner. Sounds very blessed.
Standard issue. Oh. No, it sucks. Oh, בוא לאן שאני נמצא, מצאתי פתח סודי. Hang on. Wolf Graf is not wearing any armor. זה הסיבה שהוא מת כל כך מהר. How about you put this on? No? He doesn't want to. מה זה אומר? He doesn't want to. No, he's not putting any armor on. למה לא? רשום לך משהו? יש לה ארמור requirement של כוח? I don't know. או משהו. Requires strength 5. He has strength 5. אתה רוצה שאני אנסה לראות למה הוא לא שם? It's a level 1. Oh, was I putting it in the wrong place? I was putting it in the wrong place. Okay, he has armor, 28 armor rating, which gives him also a plus 2 initiative, so it's fine. He's not wearing any clothes, like I am. Or underwear. Do we have any rings we're not using? Do we have any what? Rings. Rings we're not using. No, not really. כאילו, לג'יין יש את הבת של 1 טלקניזיס ו-7% water resistance שהוא לא באמת צריך אם אתה רוצה. אלא. אם אתה רוצה אתה יכול לקחת את זה, כמו שאמרתי, זה לא טבעת טובה במיוחד, אבל זה טלקניזיס זה נחמד לנו בתור שחקנים. לדמות שלך הראשית יש שתי טבעות? Yes. אוקיי, אז אתה לא באמת צריך את זה. No, she has one. Oh, אז אני שולח לך את זה, שים את זה. A dexterity and perception ring. אז הנה, אז קח את הטבעת הזאתי. Aqua corroded copper ring of telekinesis. כן, כמו שאמרתי, זה לא כזה שמשי. אגב, תשתגר כבר לאיפה שאני, יש כאן משהו מעניין. ותתרפא עד הסוף אם עדיין לא עשית את זה. Yeah, I'm working on it, it takes a bit. יופ. קצת מפגר הדבר הזה, זה לא מתרפא אוטומטית אחרי שהקרב נגמר. Where the hell did you go? תשתגר אליי אם אתה בא, אם אתה לא פשוט לעבור. I don't wanna miss anything, you see, I already picked up knockdown arrows. Wait, are you over there? בסדר, אנחנו נבדוק את הכל אחר כך. I am oily. מעולה, עכשיו אתה רואה איפה אני? Oh, why weren't you on my map? כי ירדתי למטה. Wait, you didn't loot all the crates. Yes, I did. Then why doesn't it show empty? Aha! You missed a mortar and pestle! Maybe. Well, let's go. יש שם קבר ואני לא בטוח אם מתחיל שם קרב. קודם כל אני ממליץ לדבר עם העכבר. Well, stop running away! Unless you're prepared to face the strongest ghost alive. Well, alive. What does it say? It says, don't touch that grave unless you're prepared to face the strongest ghost alive. And I mean, well, alive. Ah, alive, הבנת? זה מצחיק. Uh-huh. אוקיי, אז חכה רגע אחד. בוא נהיה... אוקיי. כשאני אומר מוכנים, כשאני אומר עכשיו, אתה תזמן את הכביש. ג'יין יזמן את הוולף ואני אעשה ג'יומנסר, אוקיי? Did you save? Yes, אבל בוא נשמור עוד פעם. אוקיי, אתה מוכן? Wait, I'm gonna stand over here.
אוקיי, שים את הריינג' מאחורה. את וולף אפילו הייתי שם בצד השני של החדר אולי. כאילו נגיד בפינה מי... He's not fully healed yet. אז בוא נמתין עם זה, עד שהוא יהיה fully healed. How do I disconnect them? You just drag him out of the... yeah. אוקיי, אני... אתה אפילו יכול לשים נראה לי ג'יין כאן, תראה איפה אני? נראה לי כאן זה יהיה מקום טוב. אבל... כאילו את וולף. אה. כן, אוקיי. אז רגע. אוקיי, אז כמו שאמרתי, כשאני אגיד עכשיו, אתה תזמן את העכביש, ואני אזמן את הוולף. זאב, אוקיי? שלוש, שתיים, אחת, עכשיו! סומן ספיידר! אבל אתה סומן את הדבר על מי דבר. או, לא, לא נורא. כמובן, כמובן, לא באמת. חכה, לא, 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 פורטיפייד פייל. אוקיי, נבר מיינד, אני אגיד לך את הדד ספיידר. וואל, אין לדד וולף. אתה רואה, זה מה שטוב כשאנחנו... אוהו, פור וולפי. יפ. Well, what can you do? What gonna do with a drunken spider? What you gonna do? No. Spider? Okay, I'm good. חכה, חכה, 45 נטען. אוקיי, שלוש, שתיים, ארבע, עכשיו! נו, תעשה פורטיפיי כבר! My heart is steeled! Great for you! No, open the thing! Come on, do it! Open it! Hi. I'm having a bully day. Just tell me a little bit about yourself. I used to sail the seven seas with the best of them. Better than the best of them. But found my true calling at the county fair. The strongest man in Scythiel I was. And they built me as such. Okay, what do you mean? Now those were swell times! How people marveled at my feats of strength! Boy, was I the cat pajamas back then! Anyone could go up against me in a grand old bare-knuckle jamboree, but did they ever back me? Baloney! Now, I'm not a violent guy! Don't get me wrong, make no mistake! But you know there's no harm in a little roughhousing now and again, putting on a show for the roaring crowd. Plenty challenged me in those days, but none managed to best Snorri. No, sir! Don't do it! Helmet, skin, Vezav. I bet I could beat you myself. Scrawny against Brawny! Could have been a knight title fight at the fair. Here are the rules, hotcha. I'm gonna summon an item. Something only Snorri himself could smash. And if you can manage to break it in 35 seconds, you'll have won the challenge! Go get any pie in the sky, hope so, Pally Pal! This'll be nothing to sneeze at! Oh! The cooler אתגר כזה. Here she is, noodle arms! So, what are you made of? Okay. Vanquish okay. them! יאללה, צריך לתקוף את זה. Come on. Well, you bested me indeed. Think I'll give this place the old 23 Skidoo and find a worthy opponent in the Hall of Echoes. Sayonara!
אוקיי, קול. זה היה מפתיע. מה do we have? או, בוא נראה מה קיבלנו. רגע, דאגר, I will identify it. אוקיי, אני שולח את זה לוולפגרף, לא רוצה את זה כנראה לא מדהים. הלו, הלו. It's actually kind of nice. כן? מעולה. It's a simple dagger with a nice plus 2 HP, so let's do that. אוקיי. ואני אקח את זה, את הטבעת עם ה-Lore Master וה... 10% Poison Resistance, שזה לא רע. רגע. באמת אני לא בטוח אם אני מעדיף אותה על פני הדקסטריטי וטלקניז, כי דקסטריטי זה גם עוזר לספיד. כאילו, לא מאסטר ו-10% זה נחמד, אבל לא באמת צריך את זה. טוב, זה היה אתגר הרבה יותר פשוט ממה שחשבתי שהוא יהיה. Let's go! What a deluge! And now I'm all wet. Indeed. So, so are the life of the adventurers. Extremely wet. Oh, יש שם אנשים, בוא נדבר איתם. Who's dying? We're just resting up. The calm before the storm. Those ghosties at the lighthouse won't know what hit 'em. I think this is the storm. There's certainly something fishy happening. The light shines sure as the tides, though there's not been an attendant there for nearly 2 decades. Our platoon made a pact with Selenia. We'd check out the lighthouse, and if we made it back, we'd get a ticket home. What Selenia failed to mention was that it wasn't just the ghosts at the lighthouse we had to worry about, it was every savage skeleton on the way there and back too. When we started, we were 7. Now, Lucia and I are the last alive. Survival of the fittest, I say. We're just here marshalling our strength before hauling into that lighthouse with our swords blazing. My mess. Ha! Marshalling our strength indeed. To be honest, we've been shaking like chihuahuas, praying for a way out of this mess. And it seems the 7 have sent you. Ah, Malleus, your dignity's in a puddle at your feet. As for me, an honourable soldier and servant to Rivalon, I'm not afraid to ask nicely. So ask nicely. So, what do you say, Source Hunter? Will you check out the lighthouse in the name of your comrades in arms? If Selenia sees the place cleared, we'll be on the next ship out of Cyseal and back to our families. You'll go to the lighthouse and straighten matters out, yes? Let us know what you find. Well, I guess we have a quest. A noble quest. I was really hoping to find something better. Don't you hear that? That moaning? I'm not going any closer. Come now. We've got to show these spooks the meaning of Legion Grit. Oh my god, how many poisons? Come up to my sword, Grit! I don't need to wrangle a devil to prove that. If you haven't got what it takes, okay, I'll do it myself. Oh, הבנתי מה קרה. משום מה, במקום to pick it up, אני המשכתי לאכול את הפטריות האלה. אכלת פטריות, אה? כן, ולא מהסוג הטוב. שיט, למי יש את ה... אני מקווה שלג'יין יש את... לא. תגיד, למי יש את הפטיש שמתקן חפצים? יש אותו למישהו מאיתנו? Do we have such a thing? We should. הנה, יש לי ריפרינג המר. Yeah, I think you're the smith in the party. Probably. אז למה זה לא מצליח לעשות לזה ריפר? למה אפשר לעשות לזה ריפר אז? אין לנו. פיין, לא יודע, אני כרגע אסחב עם השטות הזאת, עד שאני אבין למה. למה זה קורה. טוב, בוא נמשיך. Well, heal up a bit. כן, זה רצוי. Well,
It says your equipment is damaged. כן, אני יודע, זה מה שאמרתי לך עכשיו. I needed that. The further I go, the more bodies I find heaped around. I must be closing in on where these soldiers were headed. הר. מצאתי גרינייט. אוקיי, מצאתי חברים שלנו. אומייגאד, תראה מה יש שם. אוסם. כן, אתה רואה מה יש ליד ה... אתה רואה מה שומר שם על המגדלור? טוב, בוא נבחן רגע. סייב. כן, כן. And then let's try this. בוא נבחן רגע את הסביבה, יש כאן רעל לאדם, יש שם פצצה, יש שם אחד מתפוצץ, אפשר לפוצץ אותו. יש שם אויל ברל, יש שני אויל ברלס ליד ה... Yeah, I wanna hit one of them. אוקיי, אתה יכול... האמת יש לי רעיון יותר טוב. חכה רגע, יש לי רעיון יותר טוב. בואו נראה כמה הוא יכול להתקרב. I forgot how we stealth. C. You called Wulgraf. אני אשים אותו באזור הזה כדי שהם ילכו עליי ולא עליו. לא! שיט, התקרבתי יותר מדי. לא טוב, לא טוב, בוא אני אעשה F9, אני רוצה רגע לנסות את השיטה שלי. אני רוצה לשגר אחת מהחביות של האוהל על המתפוצץ. פשוט אסור לי להתקרב יותר מדי. אוקיי, אז אני אגיד לו סניק הם אינטו די אדר סייד. ואני אגיד לו פופ סם קאד. אני לא יכול. I believe in you, yes you can. No, I can't. אוקיי. עכשיו, JN, איפה הטלפורט? הנה, את החבית. Target is blocked. טוב, בואו ננסה. הופה! איך זה לא התפוצץ אבל? כאילו... איך הפצצה לא התפוצץ? I don't know, but let's do this. אוקיי. That is first spider friend! אגב, אתה... אתה גם גיליתי שעוד יש לג'יין? יש לו פיירבול. אאו. לא, אל תצא מהשמן. אוף. לא, לא, רציתי לפוצץ את השמן, אבל... They're still oiled. Yeah, but it's not the same. אני תופס 4 עם זה. ועדיין יהיה לי עוד 3. וזה עולה 3, אז אני עושה קודם כל את זה. ועכשיו אני עושה את זה. Valiant Dash! Valiant Dash! Because I'm so valiant. Keep telling us your moves, come on. Of course. אוקיי. יש שם פויזן, שאני יכול לפוצץ את הפויזן, ואז... או שאני יכול לנסות לעשות לו פשוט שוקינג. לא, שוקינג רחוק מדי לזה, אבל אפשר את זה. סטנפל.
well, יזוז אחד לכאן. לא! שיט! לא הייתה טעות. Why is everything moving? Well, because the combat is very fluid and dynamic. You have the backstab talent moving to the prone behind the enemy to attack. Successful backstabs perform instant critical hits. Exactly, עכשיו אתה רואה את זה. No, but I don't have that skill. לא, אבל אתה רואה שאם אתה מסמן עם החרב שלך את האויב, יש קון מאחוריו? No, I don't have that skill. Oh, so... אתה צריך לקנות את הסקיל הזה? Yes. אוקיי, באסה. אנחנו ננסה לקנות אותו פעם הבאה שנגיע לעיר. Wait, personality, nasty deeds, done the quick, or something. Ah, הבנתי מאוד, יכולתי לעשות עם ג'יין. Oh, okay, okay, I see it now. מה? So, we go here, then we do a 7 AP, yeah, no. מה? I don't have it! It's too much! Oh. אבל מצאת את זה. Yeah. יופי. But now it's not gonna do anything outside of backstabbing. אין לך אדרנלין? No. חבל. אדרנלין זה סקיל שנותן לך עוד סקיל פוינטס. כאילו, יכול להיות שאתה משתמש בזה, עושה לך רפרש לסקילים. לאקשן פוינטס. אתה יכול לעשות משהו אחר? אני יכול לעשות הייסט. אוקיי. ועכשיו אתה יכול... הייסט נראה לי זה האדרנלין של המהדורה הזאת. עכשיו אתה יכול לתקוף אותו? לא. אוקיי. אוקיי, אין לי משפיע... אומייגאד, זה עולה 13 אקשן פוינט? אני אפילו לא יכול אף פעם להשתמש בפיירבול. רגע, כאילו, אני כנראה יכול, רק out of combat. Wait, can't you save enough to have it? Maybe, but it doesn't worth it. It's not worth it. רגע, אם אני אתקדם אחד, אני יכול לעשות לו שוקינג לענקי הזה. ויש מצב שזה יהיה שווה את זה, לא? או שאני יכול לרפא את הדמות הראשית שלי. זה גם לא רע. אבל אז נשאר לי רק אקשן פוינט אחד. decisions. אוקיי, קודם כל בוא נקפיא את המניאק הגדול. This will make your blood run cold. מה? היה רשום 110% chance to frozen. Chance to resist is 39%. That's bullshit. It has a 49% extra chance to resist. Well, that doesn't even make sense. It does, but it's reverse, it's upside down math, and yeah, it's annoying. Can you please die? Nope. The קרב קשוח. Yeah, but I hit like 5 targets. Okay, אני חושב שהתחלנו אותו לא טוב, אני צריכים לעשות משהו אחר לגמרי כדי להתחיל אותו. Of course it did that. בסדר, 13 poison damage זה לא כזה גרוע. אוקיי, let's see. I move over here, and I stab the thing. Nice. And it stabbed. It did the stabby stab. Excellent. Okay. אוקיי, ג'יין ירפא את עצמו כי הוא הכי חשוב בקרב הזה, אם נודע בזה. ו... אל. Wolfgraf is burning.
Somebody call 911. Wolfgang burning down on the battlefield. Oh no. Do something. I'm thinking. אוקיי, לרפא אותו אל תחשוב את זה, הריפוי שלה כל כך עלוב להיעלם שזה לא יעזור לאף אחד. יש לך חצים מעניינים? I have a knockdown arrow, I have a poison arrow which probably is going to be useless, I have a silver arrow which we're saving, I have slowdown arrows. אוקיי, maybe slow, אוקיי, תנסה להשתמש אולי בסלואו ארו עליו? לא יודע. באמת, לא יודע. שיקול שלך. Slow failed. טוב, שום דבר לא עובד עליו, בוא נפסיק להשתמש עליו בדברים מיוחדים. בוא פשוט נרביץ לו מכות in the old fashioned way. I healed! Nice. Okay. Okay. You have the charging thing to go to get those two? No, it's still on cooldown, but I can heal myself. And that's it! Rise from your grave! No! What did you do? Oh. Okay, we know what we need to do. We need to להתרכז ולחסל אותו קודם. אוקיי, so if I go here and do the stabity stab. Nice. And that's it. אוקיי, אני בעד להתחיל את הקרב מחדש, כי זה נראה שאנחנו נלך להפסיד בו. ואם לא, אז נצטרך להשתמש לפחות ב-Resurrect Scroll 1. אז אני אומר, בוא כבר נתחיל את זה מההתחלה. It's on the ground! Nice. אם הלוחם שלי היה לידו זה היה מאוד שימושי, אבל לא, זה פשוט יילחם נגד זה. וזהו, זה כל מה שהוא יכול לעשות. Next time let me try and kite them. Yep. Oh, thank you. Of course. Okay, I need to reload. Okay. עכשיו שאנחנו יודעים מול מה אנחנו מלחמים, צריך קודם כל לחסד את המניאק הגדול. Okay, so first of all, he's going to walk on his own, he's going to sneak over here. Sneak, sneak, sneak. חכה בזמן שגם אני אתגנב. And let me start the fight with an arrow in that barrel. Okay, בסדר, רק... Yeah, get some distance. אני רוצה... רגע, אתה הולך לעשות פיצוץ גדול? Yes! אוו, חכה, יש לי... אוקיי, זה לא פיירבול רציני. רגע. הוא יכול לעשות פיירבול שיתפוס את שלושתם. הוא יכול לעשות... ג'יין יכול לעשות פיירבול שיתפוס בוודאות את שני הכלבים, את החבית של השריפה. ואת המניאק הגדול, אתה יש לך משהו יותר טוב? Fine, do it. אוקיי. רגע. Just give me a second to summon the spider. אוקיי, אז חכה. And actually wait, because I'm gonna heal everyone. אוקיי, אז תמתין רגע, אני אכוון את זה. וואי, זה מה זה קשה לכוון את זה, כי הוא לא... אוקיי. רגע. זה ממש קשה לכוון את זה כי כל פעם ש... הנה, הצלחתי. יאללה, זמן. רגע. Do you want to start at full health or not? יאללה, אני עושה את זה. Wait. מחכה. Okay, on my mark. 3, 2, 1. Mark. Sink your toxic fangs deep. מה אתה חושב על הפיירבול הזה? Let's see. טוב, בורח לו. יאללה, צריך לחסל קודם כל אותו. ריכוז אש עליו. רגע,
יש גם את ה-explosion arrow, explosion skeleton שעדיין אסור שהוא יתפוצץ עלינו. I can't reach it. But maybe I can with this. I can take you all with one shot? Nope. Just watch! I killed something. Yeah. Okay. Okay. Hello, Vega. איך? אם אני מכוון עליו זה לא עובר דרך ההוא. מוזר. טוב. אז קריין פשוט תעשה את זה. לא! לא עשיתי פורטיפיי בטובת למישהו אחר. טוב, לג'יין, זה גם טוב. אוקיי, הוא... או! אוקיי, אוקיי. טלפורט עולה לי 7. אוי, לא, זה בדיוק... זה בדיוק מה שיש לי. אוקיי, בוא נראה אם זה יעבוד. בוא נראה אם זה יעבוד מה שאני רוצה. רגע. לא, זה רחוק מדי, זה בסה. טוב, בסדר, אני זכרי אני אעשה את זה. בסדר, פשוט עושה לו נזק. טוב, השן גם עוזר לנו, כי הקשתים חייבים להתקרב. אאו. אוקיי, let's... משהו אחד פחות לדאוג לגביו. תמשיך להתמקד על הגדול, הוא עומד למות. let's step out of the fire and into the frying pan. יאללה, תראה על הגדול, הוא עומד למות. that's a... if I can hit it, it's a really low hit percentage. well, up to you. I can hit it if you can, so you can shoot something else because... nice. level up, yay! level up, level up, level up, level up. Oh, level cool, up. With level up everyone got full hit points. Yep. אוקיי, ו... אני לא רגיל שיש לי כל כך מעט... אקשן פוינט, שאני יכול לעשות רק משהו אחד בתור, זה מבאס. טוב, אתה... רגע. אתה... למה אני לא יכול לעשות את זה? out of sight, כי יש גם עשן, הבנתי. רציתי לשגר אותו על האש, אבל... well, I guess I will just have to freeze it. My kingdom for a dry shirt. You don't have a kingdom. I'm afraid to tell you. Wait. This guy isn't even in combat! מה? איזה? וולגרף. או! He wasn't even in combat. למה החבר שלך לא נלחם איתנו, יא... יא מתחמק מאחריות, מה זה? יא נוטש. אריק. הוא היה כל כך רחוק שהוא אפילו לא בקרב. That's kind of silly. יא. Okay, I have to go around. Round, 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 get around, get around. You're a Beach Boys fan? Eh, not. I'm not a fan. I'm a air conditioner. Uh-huh.
Amazing joke, isn't it? Yes, incredible. טוב, בוא נעשה איתו עוד כפה רגילה ורד. שגם לא רואה בכלל. I'm a shrubbery! a shrubbery? אגב, אתה יודע שכשאתה מתגנב אתה זז הרבה יותר לאט, למה אתה בכלל מתגנב באמצע הקרב? למה אתה נותן לי לרחם? I don't know! פשוט תצא מהסטלף. When is the rain gonna put the fire out? Never, I have to cast rain in order for it to work. That's stupid. Yep. Oh, רגע. זה נראה כאילו הקרב נגמר, אבל הוא לא, כי עדיין יש את הזאב מלפניי משום מה. וולפגרף, צא מהסטלף ותעשה משהו עם עצמך. רגע, how do I cycle my toolbars? אוקיי. It's weird. מי? יופי. Let's try and not walk through the fire. As I walk through the fire on the valley of damned. No. בכל מקרה, מצאת את הסניק הדק שלו, אני שמח, אמרתי לך שהוא יכול לעשות את זה. What? טוב, תראה בעוד אחד. אין לי עוד אחד. טוב, אז תעביר את התור, אני כבר חסר לו תור. Why is it burning? Why does it burn? אוקיי, קודם כל אני ארפא את וולף, כי וולף נראה לי הוא עומד למות בכל רגע. וזהו, זה כל מה שיכולתי לעשות. אוקיי, בוא נדבר, אנחנו צריכים לדבר. Yeah, let's get up. Invigorating fight that was. Okay, not while he's standing in a fire. He will be okay, he's not burning. Cheers! Yes, I handled myself like the best of the best, even if I do say so myself. No need for false modesty where none is needed. You're a born source hunter, and that's a fact. Okay, let's get out of the fire, okay? Not even okay. Worth the rummaging. Okay, אז קודם כל... Skills! בוא נעלים את כל הדבר הזה. Let's upgrade skills. Sure. I probably want to upgrade dexterity, right? Oh! Oh, speed. Let's upgrade speed. אוקיי, אני שולח לך קרוסבו, אולי זה יכול לעזור לך, זה נהיה קרוסבו לא רע. It's very nice. And now I'm level 4, so I can use it. אוו, אני יכול להפוך עכשיו מישהו אימיון לפויזן. Nice.
I think I'm gonna take expert marksman. I'm gonna take some tags, only got $20 in. Okay. Okay, בוא נראה. Oh, now I need skill books. Great. אני חושב שאני אקח עוד קצת באינטליג'נט, כאילו, כי אני רוצה שזה יהיה 100% עובד הדברים שלי שם, למרות ש... מה, איך יש לי כוח רק 9? זה כל כך קצרת. או... My sympathy. I know. אוקיי. את האינטליג'נט הזה. Let's upgrade Woolgraf's dexterity. Okay, את האביליטיס אני משאיר כי אני רוצה עוד Man in Arms. עם זה אני אחכה. עוד באינטליג'נס כמובן. And... yeah. Okay, what's next? טוב, רגע. אני אעבור שנייה לאקוויפמנט, תראה אם יש לנו משהו שאני או אתה יכולים להשתמש. טיליון שמוסיף לבארטרינג ו-10% of melee damage reflected air damage שור. נשים אותו. או! אני לא מאמין. וואו, אני לא... אוקיי. יש כאן wooden club שיותר טוב מה-two-handed sword שלי, זה one-handed. I'm not going any closer. I'm gonna talk to the dudes. We've got to show these spooks the meaning of legion grit. I'm up to my short hairs in grit. I don't need to wrangle a devil to prove that. If you haven't got what it takes, I'll do it myself. All kinds of two-handed. אני צריך למצוא לעצמי נשק שהוא one-handed. What dudes? The dudes who asked us to take care of the lighthouse. לא, לא, הם ביקשו מאיתנו להיכנס, בוא. אנחנו צריכים להיכנס, לראות מה יש בפנים. Oh, there's a door. כן. Okay, it's a lighthouse. First. Come here, you mouse. Come here, mouse. I've spotted something. Tweak! Samson sure is sorry about Desdemona. And for all we know, her ghost's off somewhere pining for him, just as he's pining for her. Nothing interesting. Come on. Ooh, plague grenade. The ship, the waves. The ship, the waves. The ship, the waves. What? The cold, wild sea. And I, the maniac in the dearest Desdemona. I see your eyes before me still. Were that I could drown in their endless azure. The shortness. Dude? Living eyes that can see the shape of death. Avert your gaze, wanderer, for you are looking upon the phantom of a murderer. I heard there might be an undead lair here. Do you know anything about that? Skeletons roam the lands, restless as my troubled soul. But you'll not find their lair here. Some scuttle by now and again. But most of the time, I reside here in solitude. Solitude and silence. Please tell me about yourself. Samson was my name a long time ago. I know not why, upon my death, I became a ghost, doomed to haunt this tower.
Perhaps the gods heard of my crime and stripped me of my rightful place in their eternal realm. If so, their punishment was just. Each night, I wake the flame in the lighthouse to repent for my wretched sin. Why did you call yourself a murderer? That indeed is the tainted title I must bear, and deservedly so. For 15 years ago to the day, it was that I sat atop my lighthouse, the flame unlit, and watched on as a pitiable ship crashed upon the cliff and got devoured by greedy waves. Damn, that's harsh. רגע, אבל ספר לנו איפה קבור השרביט המגניב שלך, שנוכל לשדוד את הקבר. Deliberately, had I foregone to do my duty. Willfully, did I condemn every soul aboard to a salty sleep on the bed of an indifferent sea. Why did you do it? Why did I commit this act of blackest horror? Jealousy, anger, the bitter anguish of a broken heart. Those are the ancient ills that drove me to madness. Desdemona was on board, as I knew she would be. My wife, the delicate beauty of whom I was sure, was betraying me with her friend, the dashing Falada. Possessed as I was by the demons of envy, ire, and torment, I decided that if I had her love no longer, only death could take her for his mistress. And so I sat here, coldly and calmly, as I delivered them both unto the deep. Yet no sooner had the water closed its spuming jaws around the perishing vessel below, than the extent of my offense dawned on my beleaguered mind. Overcome with guilt, I sought escape through the hangman's noose. But rest was not to come. Before I leave, what do you have to trade? A slow down arrowhead. Yeah, I take that. Yeah, I'll pay for that. Why do ghosts need gold? I don't know, but I'll give you... אגב, אני יכול לשלם לך עבור זה, יש לי קצת תוספים בברטרינג. או שאתה הברטר שלנו. I don't remember. אתה יכול לעשות I'll take my leave ולעשות ברטר איתו אחרי זה, אני לא חושב שהוא ייעלם. I don't know. I'll just give him... a golden fork. Sure. And a kitchen knife. And... נראה לי פשוט תעביר לו את הזהב עצמו כי... And bracers. אוקיי. כל זה תמות arrowhead? Yes. וואו, זה חתיכת arrowhead יקר. It's a good arrowhead. יפ. אוקיי. Okay. Another betrayed. Quite a story that ghost had to tell. Not every day one hears about a lighthouse keeper sinking ships just because his wife proved to be unfaithful. Well, Gough stares at Jahan with unmitigated disgust. Like such dull cynicism. What? Aye, a pitiful creature. Torn up so badly by the loss of love that it led him to commit murder. I almost feel sorry for him. These walls. Sorry? The man killed who knows how many innocents for the sake of a sick bout of jealousy. He's a monster. I'm vindictive. האמת שאני גם הייתי צריך לבחור בו בין וינדיקטיב. טוב, אתה רוצה שנחסל אותו? או שנס? I have a chance to hit bonus of 20% on tax of opportunity. Oh, great, that's not gonna give me anything. אתה רואה... תבדוק רגע אם יש לך בארטרינג. תלחץ על I ואז ב-abilities תבדוק אם ב...
פרסונליטי יש לך בארטרינג, כי אני רואה שלי יש פלוס 2. כאילו אחד ברגיל ועוד אחד מהחפץ. כמה לך יש בברטרינג? אחד. הבנתי, טוב, אז זה אותו דבר. כאילו עוד לי יש קצת יותר בגלל הטיליון. אוקיי, what else? אוקיי, אתה רוצה שנהרוג את היצור הזה, או שאתה רוצה שנעשה משהו אחר? I'll leave him alone to suffer. Let him suffer. Let them suffer. Okay, let's talk to the dudes. Sure. How did it go? Don't spare any details, we need to make a full report to the lieutenant. Now that's an interesting story. Clean the grit from your ears and I'll tell you all about it. Indeed. Now there's a story worthy of an audience. So let me get this straight. There's a ghost inside operating the lighthouse, and you managed to do away with the bad beasties at the base of the thing. Whew, sounds like a job well done. And I'm sure Selenia will be thrilled to hear we did it. Another triumph for Legion Daring Do. And if this doesn't buy us a ticket home, nothing will. Go Legion! Go Legion! Go Legion, you can do it. Okay, go we cleared this area of the place. Let's see if there's anything else interesting here. I think we already did everything. Okay, אני רואה משהו למטה. Yeah, that's the cave we went to before we came into the city. לא, אבל יש שם את האויבים, האורק והזה, נלחמנו נגדם? I'm pretty sure we did. אבל הם חיים? מה, הפסדנו? I don't remember. Okay, so let's try to fight them. Say, let's try to find a way to the next thing we need to do. בוא נראה איך יורדים לשם. Not from here. איך אנחנו אמורים להגיע לשם? אני רואה שיש שם פתח של מערה. אבל... אוקיי, I found some skellies. I'm coming. Don't do anything stupid. Oh, you actually found them. Like, found them. Well, no time like the present. Let's fight. Oh. Modest amount of them. Meh. Why can't you do anything that's not sneaky, sneak and stab? Well, because you're a rogue. Rogue will be rogging. What? Why is it 6 points? It says 3! What? Never mind. Padadu, rogue! I'm gonna sneak some stuff. Okay, Tori. Alright. Well, forget, we have a necromancer. מה שמעצבן זה שיש לו שני דברים שהוא יכול לעשות רק כשהוא לא בקרב. כשהוא בקרב פתאום הספיד שלו יורד. הייתי צריך להגיע עד לאזור שאתה נמצא ולא להיכנס לקרב ואז לעשות אותם. אמרת שיש נקרומנסר אבל הוא ממש מאחורה. טוב, בואו נחסל בינתיים את הקרובים.
Come to me, spider friend! Nice. Spider הוא מגניב. הוא גם אחלה נגד undead, כי הפויזן לא עושה לו כלום. Come on! כי למה שלא יהיה לו regeneration scroll? איזה שלד שמכבד את עצמו אין לו regeneration scroll? Oh great, it's frozen. Yep, היתרון בזה שהוא frozen זה שהוא יספוג יותר נזק. I don't want my spider to take more damage. Yes you do, you need a meat bag. No, I want him to survive. Okay. זה יעלה לי 5 וזה עולה 3. טוב, אני חייב להתחיל עם זה. Okay, I didn't plan on this extra fight, so when it's done I need to go to sleep. Okay. What happened? Okay. What? Okay. Can I shoot something else? Of course you can. I believe in you. You can shoot whatever you want if you put your mind and heart into it. Damn, it's out of range. טוב, תתקוף את מי שקרוב, בוא נתמקד בארמורד, זה קילר. או הכי פצוע. No, but my regular shot is 5 AP, all the other arrows cost 4. All the special arrows cost 4. Okay, can you please stab something? תיזהר שלא תקבל את הקוף אופורטוניטי אם אתה זז מהטווח של... Yeah, I can't move. Why is it 6? It should be 3! It says, attack 3. כן. So why is it 6? It says absorbed 6. עשית 14... No, I'm talking about action point cost. Let's hasten up. Sure. Spider is a frozen. אני מתגעגע לזמנים שבהם הייתי יכול לעשות את הדבר הזה ואשכרה לתקוף אחר כך את מי שנפל ועשו אותו מלא נזק. Did you see what it said? It said hammer time. What it said? Hammer time. נייס. אני חושב ש... אני יכול לשגר את הנקרומנצר קרוב אליי. Put him in a stabbing position. רגע, למה? choose a target to teleport, אז אם אני בוחר אותו invalid target, choose a teleport location. מה? למה אני לא יכול לשגר אותו לשום מקום אחר? טוב, לא יודע, זה מוזר. קיצר, אני פשוט ארצח את זה וזהו. תמות! מה? לא, זה לא... No, that's a frozen. נכון. Lightning crackles from my fingertips. Good for you. אתה רואה? זה עושה הרבה אבזורב, זה סופג לנו נזק. Ow.
Inger. How about you? Ah, oh, come on. I need to move just a little bit, like over here, and then you sit your ass down. Nice. And let's shoot him too. I tried. קוף הזה של הרצפה, זה I can't, you're standing on it. מה? אתה לא יכול לתקוף מהצד השני, זה מוזר. נייס. אוקיי, someone finish him off. And someone heal וולגרף. רגע, אני אתקוף את זה. כמה עולה לרפא? 6. פאקינג עולה 6 לרפא. Well, mine costs 3, and it's slower, that's the cost. כסף, אני יכול לרפא אותך או שאני יכול להרוג את הסקלי שם. בכל מקרה, נראה לי הוולפגרף ימות מכל ההתקפות שיהיו עליו אחר כך, אבל שוב אני ארפא אותו. יופ, אבל זה כל מה שאני יכול לעשות. Poor spider. Wow, I'm doing a lot of damage. Okay, so I'm gonna do this. Thank you. And I'm gonna do... תקוף, לא יודע, אם... נראה לי את הנקרומנסר מאחורה שם. I'm thinking. או זה שאני עומד מולו. אולי זה שאני עומד מולו. What? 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 לא, אתה גררת וזזת משהו לרצפה. What? זה בזבז לך אקשן פוינטס גם השטות הזאת. Yes. Amazing. Great. That's amazing. Great. Just wanted to unequip something for my hotbar. I just want to unequip something for my inventory. יפה. יש לו עוד אחד? לא. Nope. חבל. Spider! Oh, יכול לחסל אותו. Nice. Spider! אוקיי. אני יכול... פה, אני יכול לתקוף אותו. אבל אז אני אהיה סופר רחוק ולא אפשר לרפא אותי. טוב, בוא נקווה שיהיה בסדר. או! יש! הוא יכול לרפא! וואי, יש לו טווח מטורף. Come on. Okay. You just healed that guy. Well, let's just kill that guy. Come on. And I'm thinking that no, I'm not gonna waste that, and I can't waste that. So how about... הוא ממש טוב. הוא נותן לי פלוס 20 ארמור. Well, I'm gonna try it. Well... Do it. מה? למה? למה בזבזת פצצות השען? To keep them off our tails for a bit. לא, אנחנו עומדים לחסל אותם, ופצצות השן זה טוב בשבילנו כדי לגנוב דברים ולהשיג מלא כסף, זה איזה בזבוז. Move over. למה זה בזבוז, דוד?
and drink a potion? Should I drink a potion? אם אתה רוצה, אני לא חושב שאתה צריך בכלל, הם עכשיו לא רואים אותנו ויצטרכו להתקרב בכל מקרה ואני אבוא וחסל אותם. טוב, אני לא יכול לתקוף אותם גם ככה התור הזה, אז... On the men. טוב, וג'יין לא יכול לראות אותם ולתקוף כי יש שם עשן. הוא פשוט התקרב. זה לא היה טוב, לא היה טוב העשן הזה. It gives us some time, if only you'd use it. אנחנו לא היינו צריכים זמן ב... No, you should have killed the necromancer and then we won't have to fight that skeleton again. Oh, shit, חשבתי שהוא מת. Shit, חשבתי שהוא מת, זה היה טעות שלי. No. God damn it. I gave you a great opportunity and you misused it. Well, I just wanted to give you a moment to shine and kill him. Uh-huh. Can't see the target, אבל אתה אמור עדיין להיות מסוגל לתקוף אותו, הוא בחותם שלך, טוב. Into the fray once more. Let's see if this works. Your grave opens to welcome you. Nope. That was weird. Okay. Why did you just move? I have no idea how they think or don't think. I'm gonna sneak up behind you and stab stab! הוא אף פעם, הוא לא הולך לראות את זה מכי. Stab stab! Nice. God damn it, I need two more turns for the medkit. Okay, let's bring in the friend. A wolf graph. Okay, or it's a spider tomato. Yeah, I can't shoot again. Okay, now we're in business. Yafe. As long as you don't die. Come on. Ooh. Phew. Wow. No foe can stand before me. Okay. Yeah, that's pretty much it. Okay. Don't look now! I'm gonna stabby stab! Nice! יאללה, חסה את זה של הרצפה. It moved! לא! איזה קורה. לא, בוא פשוט נעשה את זה, בלי התחמקויות יותר מדי. Can't see the target. מדהים! לא יכול לראות את המטרה. ואם אני אגיע מולה, אני יכול. נכון? יופי. He stand and on the ground. And killing shot. מעולה. תעשה טוב הפעם הבאה, אל תבזבז סמוקינג רנד, אמרתי לך, זה טוב לגנוב דברים, זה טוב למקרים טקטיים מסוימים, כאן ממש לא היינו צריכים את זה.
Okay, I think this is a good time to call it a day. Yep. Well, we did do a lot of killing. Yeah, we did. Okay, I found a plague grenade, which does disease. אני מביא לך רובים לוולפגרף ולבקש אותי. אני לא חושב שאתם צריכים את זה, אבל קח את זה. No. Okay. Requires intelligence to wear a robe? Well, excuse me. Well, you're not smart enough to wear it, I guess. What okay, let's save and get back to this next time. Yep. Okay. אגב, אם יש לך one-handed weapon אתה יכול להעביר לי, כי ברמה עקרונית יש לי עכשיו יד פנויה, אז הייתי יכול לעשות אפילו יותר נזק. Okay, I have this. הנה, לא משנה, אני בסדר. What, you don't want the herring? לא, תראה מה יש לי. רגע, בוא נראה איך אני עושה את זה. תראה, יש לי עכשיו מקל וחרב. Good for you. Yep. Okay, save the game and let's call it. Yep. Sure. I'm doing a quick save and a named save just in case. Okay. And kill the server. Let's kill it. Well, okay. We did kill it, but we didn't get any XP for that. Okay, that's it for now. Thank you very much for watching. See you next time. Bye. Stay good. Bye. Have fun.